שלום, היום נראה לכם איך לעשות להוריד אפטויד שמוריד לכם דברים חינם, דברים שעולים כסף הוא מוריד לכם בחינם. אז קודם כל אתם נכנסים לגוגל, זה סרטון קצר, ואז אתם נוגעים אפטויד, אתם כותבים את זה, תעצרו את זה כדי לכתוב את זה, אתם לוחצים על הראשון, ואז שאתם מגיעים, אתם לוחצים על הראשון, ואז נוגעים אישור, וזה יורד לכם. אז אני מבטל את זה כי אני לא רוצה להוריד את זה, יש לי את זה כבר. אז ביי. אבל אל תתבלבלו, זה עובד לכם רק אם אתם כותבים באנגלית, כן? אז שיהיה לכם יום נעים. ביי. אני אעשה סרטונים איך לעשות צ'יטים למשחקים, איך במיינקראפט אני אעשה סרטונים, לא, בסמיילי, איך לא לסמיילי צ'יטים, אני לכיפת של אני אגיד מיינקראפט, אני אראה לכם סרטונים, אז ביי.